חברים, ערב טוב. רציתי לעשות שידור קצר ומאוד מאוד מעניין. רק בנוגע לספר מלכי בקודש, אנחנו עושים שידורים בספר, התחלנו בחלק ב', רק נוגע שם בשאלות עמוקות מן הים, ענייני יחסי דתיים חילונים כביכול, במונחים שלנו, כמובן מדבר במונחים הרבה יותר מעמיקים. הוא מדבר על נושא של בתי דין, מדבר על המון נושאים מאוד מאוד רחבים, חידוש השמיכה וכולי. התחלנו לא מזמן לעסוק בחלק א', שבו הרב מדבר על כניסה למקום המקדש, על הקמת מרכז רוחני בהר הבית, ואמרנו שמדבר על עניינים של צבא יהודי. הוא התחיל לדבר על זה עוד בימי, לפני תחילת המנדט, זאת אומרת, הוא התחיל לדון בדברים הללו עוד בימי העותמנים. זאת אומרת, דברים באמת מהפכנים, גם בימינו הם מהפכנים, כי זה נוגע לכל השאלות שהקצינו בצורה מטורפת בימינו. רק שנייה אחת חברים, רק שנייה אחת. כי זה באמת נוגע לשאלות שנמצאות בלב הבעיות הכי עמוקות שיש לנו בחברה הישראלית, והוא כבר דן בזה עוד הרבה לפני קום המדינה. ואם היו מקשיבים, אם היו מקשיבים אז, דברים היו נראים אחרת לגמרי היום. זאת אומרת, תחשבו כל הדברים האלה שהם מלחמות עולם כאן, כביכול מלחמות עולם במפה הפוליטית, יכול להיות שגם לא רוצים לפתור את הבעיות האלה. כל הכוחות המושחתים, המפלגתיים, המושחתים, לא רוצים שיהיה לנו חיים נורמליים כאן. אבל אנחנו מה? אנחנו לא צריכים לחיות לפי הרצונות שלהם, של בעלי החורבן עליו. אם היו מקשיבים לרב הירשנזון, כבר אז, דברים היו נראים אחרת לגמרי היום. וזה כמו, למשל, בן אדם שהוא חולה. יש רופא מומחה. דרך אגב, גם הרב נחמן מביא את המשל הזה בליקוטי מורה. יש רופא מומחה, והרופא המומחה הזה רואה את הבן אדם והוא יודע שאם הוא ימשיך בדרך הלא בריאה באורח החיים הלא בריא שלו, המחלה הזאת תהפוך להיות מחלה סופית. הוא אומר לו, תראה, יש דברים מסוימים שאתה צריך לעשות, תעשה ככה וככה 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 וככה, בסך הכל מה שהוא אומר לו דברים מאוד פשוטים. אם היה מקיים את זה בזמן, אז לא היה מגיע ומחריף למצב כזה. אותו בן אדם אידיוט, טיפש. הוא לא מקשיב לרופא המומחה, הוא חושב מה הוא יודע, אני מרגיש מצוין, הכל טוב. הוא ממשיך באורך החיים שלו. כעבור כמה שנים, מגיע להיות חולה אנוש כפסע בינו לבין המוות. והוא צועק לאותו רופא, בוא, בבקשה, בוא תעזור לי, בוא תציל אותי. אומר לרופא, למה לא שמעת לי מראש? עכשיו זה כבר לא כל כך פשוט, צריך פה ניתוחים חירוגיים קשים. אם היית שומע מראש, אפשר לתאר את זה בקלות. אותו דבר עם הרב הירשנזון. הספר מלכי בקודש, זה עוסק בכל הדברים וכל השאלות שהיום הן כבר שאלות אנושות פה בחברה הישראלית. החברה לא יכולה להמשיך פה עוד דור. אם היו מקשיבים אז והיו עושים את הרב הירשנזון רב ראשי, ולא היו ממנים פה כל מיני רבנים חיצוניים, ממליכים אותם, גדולי דור, ממליכים אותם, לא יודע מה, אדמו"רים, משיח, לא יודע מה עשו מה... מהחיצוניים האלה. טמטמו לעם ישראל את השכל, ובמקביל את התקשורת הזדונית הסטרית הזאת הזרה. היו מקשיבים לערכי עם ישראל האמיתיים, דברים כאן היו נראים אחרת לגמרי, ברמת החילונים, חילונים דתיים, היחסים הערבים, העניינים הצבאיים פה, הבעיות הביטחוניות, הבעיות המשפטיות, שלטון בגץ, כל הדברים האלה, הכל היה נראה אחרת לגמרי. אם הרב הירשנזון היה הרב הראשי הראשון לישראל, הכל היה נראה אחרת לגמרי. אין בזה ספק בכלל. וכאן, בחלק ג', אנחנו בראש השנה פתחנו קצת חלק ג', פשוט בגלל שהספר הוא אינסופי פשוט. לא אינסופי, אבל יש שישה כרכים, זה כמה אלפי עמודים. וכל עמוד פה זה עולם ומלואו. והרב דן פה בשאלות כלכליות. עכשיו תבינו, כשאנחנו רואים שעוד דור לא יכול להימשך פה, זה לא סתם באוויר. עובדתית לא יכול להתקיים פה עוד דור בצורה נורמלית מתפקדת בתנאי החיים הנוכחיים.
אין פה פרנסה. יוקר המחיה פה יותר גבוה מכל מדינה אחרת בעולם. העושק של המיסים פה הוא מטורף. ואנשים עדיין ממשיכים לשתף פעולה עם הממשלה הזאת. והרב דן פה בשאלה א', שאלת העבודה והריחוד. והוא דן בכל הנושאים הללו, הנושאים הכלכליים, ברמה הגלובלית, דרך נקודת הראות היהודית, דרך נקודת הראות של ערכי עם ישראל. הוא מבאר פה דברים מאוד קרובים ברוחם לבעל הסולם. עשינו שידור דרך אגב גם דברים שאמרו בעל הסולם על העניין הכלכלי, מאוד מאוד קרובים לנושא הזה. שא', אם לא יתפטר העניין הכלכלי לא תהיה לנו פה שום חירות, ושהשעבוד הכלכלי פה יכול להפוך, יהפך בסופו של דבר לגיהנום, זה באמת מה שקורה, ושיש לנו חוב, דבר ראשון, כחברה, לייצר פה מערכת כלכלית שפויה ונורמלית. והרב הירשנר פה כותב דברים מאוד ברוח הזה, הוא אומר שבאמת החשיבה על הנושאים והסוגיות החברתיות הכלכליות ברמה הלאומית, ברמה הכללית, עם ישראל הקדים את שאר העולם שנות דור, אלפי שנים. כשהעולם התפתח מבחינה תרבותית לדבר בכלל על הדברים הללו ברמה הכללית, לפני, בתחילת המאה ה-20, כשהתחיל כל העניין עם סוציאליזם, קומוניזם, קפיטליזם, כל האיזמים הגדולים והמלחמות האידיאולוגיות הגדולות האלה בין מעמדות שונים, הדברים האלה כבר מצאו לעצמם ביטוי ב... לא... בבית המטבחיים של, של התודעה הכלל עולמית שדנה בדברים האלה בצורה הגסה ביותר, אלא באזמן מנתחים בתוך הדינים של הגמרא, יחסים בין מעסיק למועסק, דברים שהקדימו את עצמם, את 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 שאר האנושות שנות אור, שנות דור ושנות אור. הוא אומר פה בפשטות, וזה כל כך נכון, אם הישראלי הממוצע היה יודע שהיהדות לא עוסקת ב... עיקר היהדות לא עוסק במה אתה מברך על במבה, או עם מי אתה שוכב ועם מי אתה לא שוכב ומתי, ובכל מיני שאלות של פיצ'יפקיאדה, סליחה שאני אומר. כי כן, להלכה יש, ההלכה יש לה אלמנטים מאוד מאוד רחבים, וכמובן שההלכה היא קדושה בכל הדברים, אבל לפני שאתה בכלל מצפה מאנשים להתחיל לרדת לרזולוציות האלה, אתה קודם צריך להסביר להם את א' ב', אתה צריך לתת להם את היכולת לחיות בכבוד, להתפרנס בכבוד, להקים משפחות קודם כל. לפני שאתה בא ואתה אומר לבן אדם לשמור הלכות נידה וככה וככה וטבילה ונישואים וכו', קודם כל תבדוק שאתה יכול לאפשר לאנשים להתחתן בכלל, שאתה יכול לאפשר להם להקים משפחות. אי אפשר להכיל את כל ולהשית כל שולחן ערוך על אנשים כפי שאתה נותן להם תנאי חיים נורמליים. זאת לא הייתה הכוונה מלכתחילה מעולם. והרב ישעזר אומר שאם אנשים היו מבינים שהתורה נוגעת לחיים, היהדות, הערכים האמיתיים של היהדות, זה לא קודם כל מה מברכים על במבה ומה, ועם מי אתה שוכב ועם מי אתה לא שוכב, אלא קודם כל על האם אתה צריך לשלם 2 מיליון שקל על דירה או 100,000 שקל על דירה. האם אתה חי חיים נורמליים או שאתה חיים חי של עושק ועבדות? זה האלף בית של היהדות. ואם אנשים היו יודעים את זה, הם היו מתייחסים ליהדות בצורה אחרת לגמרי. ולא בכדי, הממסד כאן של אנשים מושחתים, קרימינליים, פושעים, שונאי ישראל ועושקים, שהקימו כאן מלכות של עושק ועבדות כמו במצרים. הם לא בכדי ממליכים כאן רבנים ואדמו"רים וכל מיני בובות ודחלילים שלעולם לא ידברו על הדברים האלה, ושישטפו לעם את השכל רק בדברים שאין להם רלוונטיות לחיי היומיום של האנשים כאן ברמה המיידית. היהדות מתנגדת לריבית, מתנגדת לעושק ולארנונות ולמיסים ולכל הדברים הללו בצורה כזאת מופקרת כמו שיש כאן.
ועל זה לא מדברים. על זה שמשכנתא זה ריבית לכל צורך ועניין, על זה לא מדברים. על זה יש להם יותר עסקה, כביכול. אבל הסידור הזה שעושקים את עם ישראל ודור שלם, שאנשים חי פה על שכירות, שזה עושק מוחלט. השכירות הזאת לפי הרב ישנה זה עושק. זאת אומרת שמצב שבו אדם אחד עובד ומעביר את המשכורת שלו, מעביר את... הוא עובד, ואדם אחר מנצל את הרכוש שלו בשביל לנצל את הרכוש שלו, בשביל לקחת את הכסף ואת העמל של, העמל של אדם אחר, שזה בדיוק הפרוצדורה הזאת של השכירות. זה נגד התורה, זה נגד היהדות, הוא אומר. זה לא המטרה, לא בשביל זה באנו לארץ ישראל. לא בשביל זה הקמנו מדינה. הפכו לנו כאן את כל הסדרים. אם הישראלי הממוצע, הבחור הממוצע בתל אביב היה יודע שבזה שהוא תומך ברב כמו הרב ישראל, הרב הזה דואג שלא, הוא במקום לשלם 5,000 שקל שכירות או 3,000 שקל שכירות או 2,000 שקל שכירות, הוא צריך לשלם 500 שקל שכירות, אז היחס בין הציבור לדת היה נראה אחרת לגמרי. כי הרבנים האמיתיים, רבנים כמו הרב ישראל, היו אמורים לשמור עלינו ולהגן עלינו מפני העושק הזה. שלא יהיה לנו פה מס גולגולת, כמו במדינה מוסלמית. אנחנו לא מבינים את זה. זה, כל המערכת הכלכלית כאן היא נגד, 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 נגד היהדות. נגד היהדות האמיתית. כל מה שיש פה זה ריבית קצוצה ומיסים ועושק וארנונות. והדבר הזה היה צריך לעבור מעולם, זה עונש של, עלינו, בגלל שאנחנו התרחקנו מהתכלית האמיתית שלנו. הפוך לגמרי ממה שאמור להיות כאן, מה שעם ישראל היה אמור לבנות. אומר, עם ישראל, מה שכתוב שעם ישראל היה אמור להיות אור לגויים, זה ברמה הכלכלית. וכרגע אנחנו חושך לגויים. אנחנו חושך לכל העמים. מסתכלים פה, אנשים לא מאמינים כי סופר. אתה מרוויח רבע ממה שהם מרוויחים ומשנה פי שתיים על כל דבר. איך אנחנו יכולים לסבול את הדבר הזה? טירוף אדם. אומר, היהדות דרשה מאיתנו לא להיות עבדים. ואנחנו הופכים את עצמנו כאן להיות עבדים לכל דבר בעניין, למערכת כלכלית מטומטמת, מפגרת, שלא נותנת לנו כלום. רק מעלה ומעלה ומעלה את יוקר המחיה ואת יוקר המיסים. אומר, הרי אתם יודעים, יש כביכול, הממשל כאן, אוהב לנפנף בכלל, דינא דמלכותא דינא. הרב אומר שיש מצבים שבהם המלכותא היא לא מלכותא, אלא חמסנותא. מפחידים אותנו חמאס, מחבלים של החמאס, חפו פה מנהרות וכו'. אבל החמאס האמיתי זה הממשלה שלנו, זה כל השיטה הזאת זה חמאס. זה עושק וגזל מוחלט. הוא אומר במצב שהדינא דמלכותא הוא חמסנותא, אז זה לא דינא. הוא כותב את זה בספר. דברים מדהימים. אין מה לציית, אסור לציית לחמסנותא. ברגע שלוקחים מכם ארנונות ומיסים שהם יותר ממה שאתם מרוויחים, כשאתם כוללים בזה גם את השכירות, שזה גם סוג של מס, אסור לציית לזה. אין בזה מעלה בלציית לדברים האלה. ואם הדור הצעיר כאן יתעורר ויבין שהיהדות זה לא במבה, היהדות זה לא... כל מיני פיצ'פקס. קודם כל, למה זה פיצ'פקס? זה לא פיצ'פקס, הרי זה יש עניינים רוחניים עמוקים בכל הלכה והלכה. אבל אתה לא יכול להסביר את זה לאנשים שאין להם עוד מה לאכול, אין להם עוד איך לבנות בית. תן להם קודם לבנות בית, זה א' ב', בונים קודם את היסודות. בעל הסולם אומר, אין עצמאות רוחנית בלי עצמאות כלכלית, אין ולא אפשר. ובגלל זה כל הממסד החרדי, הדתי, הגלותי שיש כאן, שלא דן בשאלות האלה מעולם, ואם הוא כבר דן בהם, הוא דן בהם בשאלה מעוותת, לא מייצג את התורה. הם לא יכולים להיות בעלי בית על התורה, הם לא יכולים להיות רבנים ראשיים, הם לא יכולים להיות שום דבר כזה. כל עוד אין לנו רבנים, כמו הרב ישנזו, שמדברים על השאלות האלה, אין שום לגיטימציה לרבנים האלה. כלום. אנחנו לא צריכים שהם יקריאו לנו משהו מה כתוב בשולחן ערוך, אנחנו יודעים מה כתוב בשולחן ערוך. לא בשביל זה אנחנו צריכים אותם. אנחנו צריכים דחלילים שיבואו ויספרו לנו כאן על הדברים הללו. ולא כל מיני סיפורים על היצר הרע, היצר מה. ברגע שיש לך מערכת מדינית, ששולטת בדור ובצעירים כאן בצורה כזאת, זה היצר רע בהתגלמותו. אתם דואגים, לא יודע מה. בן אדם עובר ברחוב בתל אביב ולא יודע מה, הולך עם מכנסיים לא בגובה הברך, זה הדאגה שלנו. חבר'ה, בקיצור, הדברים האלה הם
הם גורליים. כי באמת, הגענו למצב שלא יכול להמשיך. המערכת הזאת היא קורסת, קורסת, היא כבר לא נותנת לנו כלום. אפילו בבתי הספר לא מתיימרים אפילו יותר ללמד שום דבר. רק מדוקטרינציה של איזה מגפה מתורללת בסגירת כל המערכת הכלכלית בגלל איזה פחד ממגפה שספק אם קיימת בכלל, לא נותנים לנו פה כלום. ואין שום סיבה שנמשיך לציית לדיקטטורה המטורפת הזאת, שהיא כולה, כולה, כולה נגד עם ישראל. המערכת הזאת נקראת ישראל, אנחנו הזנחנו אותה והיא הפכה להיות מצרים. ואם אנחנו לא נתעורר, זה כבר גיהנום על האדם, אבל זה לא יכול להימשך ככה, זה בסופו של דבר יקרוס והקריסה תהיה כואבת ומרה. ויש רק תרופה אחת למחלה הזאת. והתרופה היא לפתוח את הספרים, להתאחד סביב מי שמדברים על הדברים הללו, ולהתחיל לעשות פה מהפכה רבתי, כמו שהייתה צריכה להיות פה לפני 70 שנה. ולא בכדי שיעלימו את הספרים האלה. אנחנו אמרנו שיש הרבה גורמים שרצו להעלים את הספרים האלה. ועכשיו אתם מבינים שיש פה הגורם, זה העובדה שיש פה אנשים מושחתים בכל רחבי הממשל ובכל רחבי המפלגות ששולטות במערכת הזאת, שמבוססות על העושק שלכם. הם עושקים אתכם. הם יצאו לכם מערכת שכולה, כל מהותה, היא פשוט לחלוב אתכם בלי סוף. ובוודאי שהם לא רוצים שיהיה רב כמו הרב ישנזין בסביבה, שכולם יסויים לב עיניים. לא שס ולא יהדות התורה ולא ליצמן ולא בנט ולא סמוטריץ' ולא ליברמן ולא מנסור אבס ולא אף אחד מהאנשים האלה רוצים שאתם תשמעו פחות מיסים. והם לא רוצים שאתם תחיו חיים נורמליים ולא תשמעו מחירים מופקעים על הדירות ועל המכוניות שלכם. מה אתם חושבים? אבל זאת היהדות האמיתית, זאת הרבנות האמיתית שהיה אמור להיות לנו. ולכן הם רוצים להרחיק אתכם מהיהדות, לחשוב שהיהדות זה רק לא יודע מה. דברים על חיים שלא שייכים אליכם. אבל בזמן שזה התרופה שלכם, זה הדבר הכי שיכול לגאול אתכם. חברים, ישר כוח, שיהיה ערב טוב. כשאנחנו מדברים על יהדות, אנחנו לא מתכוונים שעכשיו כולם יוכלו להניח תפילין ולשמור שבת. אנחנו מתכוונים שתבינו שהדבר הזה היה אמור לאחד אותנו מהבחינה הערכית את כל העם, ולייצר כאן מערכת אחרת לגמרי. אנשים כאן הולפו, דורות של אנשים הולפו, הורים, הולפו לדחוף את הילדים שלהם למערכת שלא נותנת להם כלום. שוקת שבורה לחלוטין, והשוקת הזאת נשברה לחלוטין, אין כבר מה לתת, ולא בכדי, כי אנחנו לא מייצרים שום דבר. הגיע הזמן להתחיל לייצר, ובראש ובראשונה לייצר תוכן, ערך, אידיאולוגיה, כי בלי זה אין לנו שום יכולת להיות כאן, והאידיאולוגיה הזאת כבר קיימת, רק צריך להתחבר אליה. לא משאר כוח שיהיה, ערב טוב לכם. בעזרת השם, זה אופרטיבי, אקטיבי, תתחברו, תתאחדו, תבינו, תחשבו, תבינו, תכירו בכך שלא יכול להיות יותר ככה. תשתפו את הסרטונים, תחברו לחברותה, תחברו לערוץ תורה צבא לנו משה, ויאללה, קדימה. אין שום סיבה שדברים יישארו ככה, ואין שום סיבה שהאנשים המטומטמים שמנהלים את המערכת כאן, ימשיכו לנהל אותה. אין שום סיבה שאנחנו נפקיר את המערכת כמערכות שלנו לאנשים חדלי אישים כאלה, כמו בנט, כמו לפיד, כמו גנץ, כמו ליברמן וכל האלה. זה הם לא נבחרו בצורה דמוקרטית, זה הכל מאחז עיניים. ואין שום סיבה שאנחנו את החמסנות הזאת נמשיך לקיים. וכל מי שמקיים את זה, כל מי שתומך בזה, הוא פושע, הוא כופר באלוקי ישראל, הוא אדם רשע, וככה אנחנו חייבים להתחיל לראות את זה. כל מי שממשיך לתמוך במערכת הזאת באופן ההתנהלות הנפשע והסורר והזנותי שלה, פשוט מאוד הוא אדם רשע. חברים, יישר כוח, שיהיה לו טוב.